פגע בדיוק איפה שאני לא רוצה שיפגע. לא משנה בכמה המצאות אני זוכה, אני תמיד חייב להשתחוות לפני האידיוט הזה. לעולם לא אזכה בכבוד. כבוד? נעלי בית מכלב ים לא קונים עם כבוד? אתה צריך להמשיך לנצח. וזאת אני שומע מפיה של גברת חוצפנית, שדרך אגב עדיין בחוצפתה לא עזרה לי לגנוב את ההמצאה הגדולה של השנה? אולי, אם היית מדען אמיתי, לא היית צריך שאני אעזור לך לרמות כל שנה. כל המעבדה שלך היא זיוף. בדיוק כמוך. אולי כדאי שאני אזרוק אותך למקום שבו מצאתי אותך בחזרה לרחוב. מי שמדבר, מר מזויף, אין לך את האומץ. אבל עדיין כועס עליי. לחבר המתוק שלך נשארה רק עוד משימה קטנה לעשות. אנחנו מנסות. נעשה את זה הפעם קצת יותר חזק.